אפס! 1-0 אשקלון! 1-0 אשקלון! איזה יופי! דניאל קוניצקי! יופי של כדור קרן! אני לא מבין את ההגנה של נוף הגליל, איך השחקן קוניצקי כל כך לבד! מצב מסוכן לזכותה של נוף הגליל. גיא דיין מסובב את הכדור עמוק מדי! והכדור בסופו של דבר, עבירה לזכות השוער, שער! לא, אין, עבירה, עבירה, עבירה. אין עבירה, זאת ההזדמנות של אשקלון להקוץ עם השני. נקשרי הולך קדימה, מוסקוביץ' כבר בעמדת תקיפה, דגל למטה. עדיין מוסקוביץ'. מעלה לצד השני, החוצה! התקפה של גיא דיין. דיין עם כדור לצד השני, צוקול, השתלטות טובה שלו, עדיין עודד צוקול, הולך לשער, החוצה. ניסיון של פרדו לצוד את הכדור, פרדו מהיר ופרדו חוטף, איזו טעות בחלק האחורי של נוף הגליל, פרדו בתוך הרחבה, עדיין פרדו, מוריד קטנה אחורה, זאת ההזדמנות לידיים של מלול. פטרצי, סיבוב טוב של הברזילאי, הולך לעומק, עדיין פטרצי, יופי של דאבל פאס, הכדור ימינה לצוקול, אין נבדל, זאת ההזדמנות, וזה לא נכנס, איזו הצלה של אלגרבלי מהקו. זהו, שריקת הסיום, הפועל אשקלון אחת, נוף הגליל אפס, קוניצקי עם שער הניצחון, אשקלון מסרבת להניף דגל לבן.